יאללה, תן לי בדיחה. איך אומרים I live in sun בעברית? אני גר בשמש. I live in sun? לא, בעברית. אני גר בצאן. לא מאמין לך, למה זה עבד עליי? פורים שמח. נכון זה. נו, דליק. מה את עושה? למה? סתם, ספרי מים, אחי. וואי, מלא. למה התחפשת? חפשנו זה עצוב שאתה לא לזוטרופוליס. יודע. זוטרופוליס? אני אגיד לך מה מצחיק. כי את קצת, One eternity later. חשבתי שאת אתיופית, ואז הלך טאג של שוטר, וזה לא הסתדר. מה אתה עושה? חסר חיים, גבר, נראה לי יש לי וירוסים על המחשב. נעזור לך עם זה. מעניין למה, לא נדבר למה. מה, אוי ואבוי. יופי, הבנת.